סטופ. א', תתחיל, בהצלחה. ארץ, ארגנטינה. ארמניה. עיר, אתונה. אדי סבבה. שזאת עיר סבבה. יפה, יפה, אהבתי. דומם, ארנק. אוזן אמן. מה אוזן אמן? מה הקשר? למה זה מדבר? טוב, מה אני אגיד לך? ילדה, אלונה. אסתר. אסתר המלכה, י"א אחת. דברים שלא עושים ביום של משחק. אוכלים את הקוסקוס של אמא של גמון. עוזים של מנות. מלא שוקולדים, אחי. במבה, לולו, שלווה. תגיד לי, מה, אתה מסתלבט? יאללה, תמשיך, אח שלי, יאללה, גל, תמשיך. שירים ששומעים ביום של משחק. איפה שלא תהיי, תזכרי תמיד. זה החיים שלנו. מה עם השיר שלך? 1, 2, 3. פיכל חשברוש. איך הגעת לשיר הזה, תגיד לי? מה יש לך, אני עניין טעם. שחקנים שהיית מת שיהיו בקבוצה, אבל זה לא יקרה. הם בפה. המון הרשע. הוא טוב, רע כזה, טוב לנו באמצע, גרזן. יואו, יואו, אני בוכה. תגיד לי מה אתה רציני, איך הגעת לזה? קודם כל, המון הרשע זה ב-A, וגם זה לא ריאלי. למה הם בפה? מחפש דירה פה במגדלי אביסרוף, אני לא יודע. ראית, אתה לא משחק כשאתה מזלזל בו ככה? הפופסול ממומו פסול. שמע, אי אפשר לשחק איתך ככה, אחי, אתה מגזים. אני במגרש הביתי שלי, במשחק הזה, ואתה לא יודע להפסיד, ואתה קנאי. טוב, טוב, עזוב אותי, אני לא משחק איתך. אל תשחק. לא משחק איתך, אני משחק לבד. אל תשחק, לא משחק. אל תשחק. אללה, אני צריך לשחק עם שביבו, גם אני, באתי לפה. סבבה, אני אשחק לבד. אללה. אלף. סטופ. למד, תתחיל. מה למד? מה יש בלמד? למד, לא משחק איתך.